את שקרנית ושחקנית, את שקרנית ושחקנית, אין בך אמת, את אשליה, אין בך אמת, את אשליה. חברים יוצאי סיירות מובחרות בצהל רצו לבלות בסוף השבוע במועדון בתל אביב. אחד מהם הוכנס למקום, השני נדחה בטענה שהמקום מלא. הצעיר שנדחה הוא ממוצא אתיופי, והוא בהחלט חושב שיש לזה קשר. הדיווח של כתבנו ברנו טגניה. אתה מוכן לסלקטור זאת שיושבת שם? מוטי וודאג' ואריה שוורץ, רואי חשבון תל אביבים, קבעו להיפגש במועדון גלינה שבנמל תל אביב. שוורץ, שהגיע עם חבר נוסף, נכנס למועדון ללא שום בעיה, אבל מוטי שאיחר והמתין בתור הארוך נדחה על ידי הסלקטורית. שוורץ יוצא החוצה כדי להסביר לאחראים שהם מבלים יחד. אני פונה לסלקטורית, אני אומר לה, הוא איתי, אנחנו ביחד. היא אומרת לי, הוא לא נכנס. ותוך כדי, היא גם שמה עליו את היד, דוחפת אותו הצידה ואומרת לו, זוז, אתה מפריע לאנשים לעבור. בשלב הזה ניגשים אל מוטי ושוורץ, מאבטחים של מועדון גלינה הנחשב, ודורשים מהם להסתלק. מצלמות ההבטחה של המועדון מתעדות איך אחד מהמאבטחי המועדון מכה את שוורץ. פתאום אני מרגיש בום בפרצוף, לא הבנתי מה קורה, אבל אני זוכר שאני רואה את הפרצוף שלו ואיזשהו משהו ממנו אליי, שמסתבר שזה היה היד שלו שפשוט פוצצה לי את הראש. בהתחלה לא הבנתי מה קורה, עד שפתאום הראש שלי נופל למטה, פשוט נשמט למטה, ונופל לי הסימון שאני רואה את כל החולצה מלאה בדם. שוורץ פונה לבית החולים עם פגיעה קשה בעינו. מוטי וודאג', בוגר יחידה מובחרת, מתקשה להבין איך אחרי שנים ארוכות בארץ ותרומה למדינת ישראל, לעתים תוך כדי חירוף נפש, הוא מוצא את עצמו נאבק על הזכות לבלות. תחושה קשה, אפילו קשה לבטא את זה במילים. אני אומר לך שאני בא למקומות האלה, אני מרגיש חסר ביטחון, אני מרגיש שאני לא יכול להיות מוטי. מוטי בן אדם תשמע, לא חסר לו, הוא עושה דברים בחיים. וכשאתה בא לפה אתה מרגיש בן אדם חלש. הייתי לבוש כמו כולם, נראה כמו כולם, רק הצבע שונה, אבל כנראה שהצבע משפיע. היא פשוט לא אמרה לי, אתה אתיופי, בגלל זה אני לא מכניסה אותך. בזכות הדברים שהוא עשה בחיים, המקומות האלה עובדים. זה בזכות אנשים כמוהו שעומדים על הגבולות וגם מעבר, ושומרים שאויבים לא יגיעו לכאן. ממועדון גלינה נמסר שמוטי לא הורשה להיכנס משום שהמועדון היה מלא ולא על רקע גזעני. עכשיו מוטי ושוורץ סקרנים לדעת אם כשבית המשפט יחייב אותם להציג את מצלמות ההבטחה שבהן נראה בבירור כי הסלקטורים ממשיכים להכניס אנשים, האם גם אז ידבקו בגרסתם. אין בך אמת, את אשליה. נראה לי אריה, תתחיל את הסיפור, כי אתה הגעת לשם הראשון, ואני אמשיך. בסדר, קבענו 3 חברים, אני, מוטי ועוד חבר, אנחנו חברים מהלימודים. קבענו להיפגש באיזשהו מועדון בשם גלינה בתל אביב, בנמל תל אביב. הגעתי באיחור של חצי שעה, 40 דקות למועדון, ואז אני מבקש מהסלקטורית להכניס אותי, לא ראיתי סיבה שלא תכניס אותי, אז היא מדבר אליה, פונה אליה, אומרת לי, לא, תמתין בצד, ואני מחכה, ואני רואה שאנשים נכנסים, אז אני אומר לחברים שלי בפנים. זאת אומרת, זה למוזמנים, נמצא כל מיני תירוצים, כל פעם משהו אחר, ואני אומר לה, אבל אנשים נכנסים. היא אומרת, לא, אתה תחכה בתור, ובאמת, רואים שם אנשים נכנסים חופשי. פשוט מדהים, מדהים. אני עדיין, כאילו, אני רואה את זה והשערות שלי עומדות. איך פשוט לא מתייחסים לך, כאילו אתה לא קם. עכשיו שאני מחכה פה, לפני זה אומרת לי, אתה לא יכול להיכנס, כי אין מקום. ופה אתה רואה את כל האנשים נכנסים. נכנסים, ואלה שמאחורה, שיותר מתאימים לה, יש פה 3 בנות. ותראו, גם מלא אנשים שהגיעו אחריי נכנסים. בטח, הנה, אתה פה ממש, כאילו, אתה כביכול הבא בתור. אתה יודע, אני אומר לעצמי, אני לבוש אחרת אולי בגלל זה, אבל אני רואה שאני לבוש כמו כולם, ואפילו בצורה מכובדת.
תקשיב, אתה יודע, אני מנסה למצוא כל הזמן למה היא לא הכניסה אותי, אבל פה אתה מקבל את התשובה הכי אמיתית. זה מדהים לראות איך מבחינתם אתה פשוט קיים פה. הבנתי שהיא לא מכניסה אותי, אז אמרתי, טוב, אני אשלח לך SMS ותבוא, אולי אתה תצליח לעזור לי להיכנס. אז אתה מגיע. אני אמרתי לעצמי, אם לא מכניסים, בסדר, נלך למקום אחר. הנה, פה אני מגיע, פוגש אותך. כן, הנה. והנה, אני מסתכל עליה, אם אפשר להיכנס. כמה אתם? 2? נראה לי פשוט חשבה שהשני זה הבחור הזה שעומד פה מאחורה. הבחור שמתאים לפרופיל של המועדון. כאילו, למה שהיא תחשוב שהשני זה אתיופי? אני נכנס, נותנים לי להיכנס חופשי. יש שם איזה שומר שהוא עם היד שלו, הוא כמו מחסום אנושי. הוא רוצה שתעבור, הוא מזיז את היד. הוא לא רוצה שתעבור, הוא שם את היד עוד פעם. אז הוא ראה שהסלקטורית נותנת לי ולעוד בן אדם להיכנס, הוא נותן לי לעבור. אני עובר אותו, עושה צעד אחד, נעמד ומסתובב אחורה, מחכה למוטי. ואז אני רואה שאיך שמוטי בא לעבור, אינסטינקטיבית, איך שהשומר הזה רואה אותו, טק, שם את היד, לא נותן לו לעבור. וגם הסלקטורית... וגם הסלקטורית קופצת עליו, כאילו, הופה, מי זה האתיופי הזה שמנסה להיכנס? איך היא מסבירה לי, רואים את זה עם התנות ידיים, אתה רוצה תיכנס לבד, איתו אתה לא נכנס. אתה רוצה איתו, תצא החוצה. ותוך כדי דוחפת אותך ומכניסה עוד אנשים. עוד הנה, אתה רואה כאילו, תזוז מפה, אתה מפריע לאנשים להיכנס. ובשלב הזה כנראה אני הופך להיות מעין טראבל מייקר. ואז הצמד אליי מאבטח נוסף, בחור מאוד גדול. ואני בעצמי לא בחור קטן, ולידו הרגשתי קטנצ'יק. הצמד אליי ככה צמוד בצורה מאיימת. ומתחיל ככה להתקרב אליי, להגיד, תקשיב, תעוף מפה עכשיו. אם אתה לא עף מפה, אני מביא 10 אנשים שיעפו אותך. אתם לא נכנסים למועדון, תעוף עכשיו החוצה, אתה בשטח פרטי. ואז אני שוב פונה לסלקטורית וממשיך לדבר איתה שתיתן להם אותי להיכנס. הבחור הזה, המאבטח, נצמד אליי עוד יותר חזק, מתחיל לדחוף אותי כבר עם הידיים, ממש לופת אותי ומפעיל עליי לחץ. אני מוריד את הידיים שלו ממני, זז כזה אחורה והצידה, ואני אומר לו, זוז אחורה, אל תתערב, תן לי לדבר איתה. וזהו, באיזשהו שלב אני כבר ממש מרגיש שהבן אדם דוחף אותי, אני מוריד את הידיים שלו ממני, בא לדבר עוד פעם עם הסלקטורית, ואז משום מקום אני מרגיש פיצוץ בראש. לא מבין מה קורה. וואי, אני רואה את זה, אני פשוט מרגיש רע. וואו. תראה איך הם מעיפים אותי. אני לא עף שם כי אתה מחזיק אותי. לא, וגם ממשיכים להכניס פה אנשים כאילו לא קרה כלום. לא, שום דבר. משם אחרי זה פוניתי לבית חולים, הייתי שם כל הלילה, והיה חשש גדול מאוד לשבר בערובת העין, ולפי הרופאה זה בנס, זה לא מילימטרים, זה פחות ממילימטר, זאת אומרת, במזל, העין עוד שלמה. זה הבחור ששם את היד. אתה זוכר אותנו? אתה זוכר אותו? אתה לא זוכר אותו? בקלטת רואים אותו, טוב. זוכרת גם, דווקא דיברתי איתך, אתה לא זוכר? אני דיברתי איתך פה ועצרת אותי, אתה זוכר שעצרת אותי ולא נתת לי להיכנס? שהוא בא להיכנס ואיך שראית אותו לא נתת לו? באמת, אתה לא זוכר? 9 חודשים אחרי חזרנו השבוע עם מוטי ואריה למקום הפשע. המאבטחים ואנשי המועדון שהיו במקום קיבלו הוראה מפורשת שלא לדבר איתנו. ישנן אגב לא מעט תביעות שהוגשו נגד מועדון הגלינה דומות לאלה של מוטי ואריה. אבל כפי שתשמעו מיד, מן השיחות שקיימנו עם איש יחסי הציבור של המועדון ועם הסלקטורית שמנעה באותו הערב את כניסתו של מוטי, הם כנראה לא למדו דבר, והם אינם מתחרטים. תתקשר אליי הבית הזה גובל בחוצפה, זה לא לחפש אותי יותר, אין לי שום דבר להגיד. חזרתי להיזכר, בא לי לספר
הכל היה אחרת, דמותך אינה עוזבת, עצוב אני נרדם וכך גם מתעורר, במציאות אינך יותר, בחלום תמיד חוזרת. את שקרנית ושחקנית, את שקרנית ושחקנית, אין בך אמת, את אשליה, אין בך אמת, את אשליה.